לי, אני מצלמת. לא, אני לא מצלמת, אני מצלמת וידאו. וידאו. מה את עושה? אני מפגרת. בוא נראה איזה דיסים יש. תראי לנו איזה דיס טוב. שבת יפה. נחתכתי אתמול. איפה? מה זה כואב? תראי לו את הביטוח בריאות שם, כל משלם לנו. בוא נראה. טוב, אני הולכת למטבח, ביי. שלום דליס. והנה מושיקו אוכל במקום לעבוד, נכון? תראה את זה ננימי? כן, זו המצלמה הנפטרת. אני מחול את זה כן פה. אוקיי. תראו מה נהיה מהפוך. זאת אומנות. וואו, מי עשה את זה? תגיד, תקלה לנו. מי עשה את זה? אני. בוא נראה חטות. הפעם מפנה כמו שצריך. לא, היא מייבשת. אני לא רואה. היא מייבשת. מייבשת? מייבשת ומייבשת סטנוסה.